אז אנחנו, תודה רבה לך מור, אנחנו לא עם טל פה, אנחנו עם אורחת שכיף לראות אותה חזרה אלינו, היא הייתה איתנו לפני מספר חודשים, הרבה מאוד דבר מאז. דוקטור מריה בלכר היא שותפה ומייסדת של קרן הון סיכון אימפקט, סרנדיפיטי אימפקט. יפה. סרנדיפיטי אימפקט. והיא חוזרת אלינו, שזה באמת כיף. תודה רבה שחזרת. שמחה להיות כאן, שוב פעם, באולפן החדש. כן, תודה, תודה. ואני רוצה לומר שהתזמון מצוין, כי את הולכת להשתתף באיזה פורום שמתחיל הלילה למשך יומיים, כאן בניו יורק, שהטייטל שלו זה החוסן של פאונדרים. בעצם זו משלחת מישראל, של טכנולוגיה, של הייטקיסטים. חברות? כן, מדובר ביזמים ישראלים שמגיעים לניו יורק, לתפוח הגדול, כי בסוף פאונדרים ישראלים פונים לשוק האמריקאי לרוב, and that's the place, and here we are. זה נכון, ונאמר שדוקטור בלכר היא בהחלט מלווה הרבה מהם, ויש לה איזה thought leadership בנושא הזה שאין שני לו, שמענו ממנה לפני הרבה חודשים, אבל שוב, עבר הרבה זמן. והרבה מאוד אתגרים גיאופוליטיים, למרות שאני אומר הרבה זמן, זה מספר חודשים, אבל כל כך הרבה דברים קרו. מה ההשפעה של כל זה על הסנטימנט בתחום שלך? אני חושבת שזאת שאלה שבפועל נוכל לענות עליה רק בדיעבד, כי אנחנו תוך כדי האירוע. מה שקורה, ואנחנו לא צריכים להיכנס לפוליטיקה, אבל הסנטימנט בין יזמים, בין משקיעים, זה המצב הגיאופוליטי לא תורם ליותר השקעות שזורמות לכיוון הסטארט-אפים הישראלים, אבל אפשר לייחס את זה גם לקיץ, גם לתקופה, אבל באופן כללי זה משהו שהוא עדיין, אנחנו נגלה, כמו שאמרתי בהתחלה, אנחנו נגלה בדיעבד. כשמסתכל על תעשיית ההון סיכון ועל משקיעים, מראש נכנסים לתחום שהוא מאוד מאוד מסוכן. זאת אומרת, תעשיית ההון סיכון, נכון? אז מראש משקיעים בחברות, טכנולוגיות סופר חדשניות, ומאוד מסתכלים קדימה לעתיד. אז מרכיב הסיכון, it's built in. כל דבר נוסף שמגביר את הסיכון, הוא מייצר עוד סימני שאלה. עכשיו, בלי להיכנס לשום נושאים מסביב, מלחמה ממושכת או מצב גיאופוליטי לא יציב, לא תורם לתחושת הביטחון של המשקיעים. הבנתי, אז זאת אומרת, זה על גב הנושא הכללי שהון סיכון הוא ככה לא לבעלי לב חלש, ב-risk averse וכאלה. לחלוטין, זה הון סיכון, המילה סיכון חלק מהכותרת. תאמרי לי, ואת מכירה כל כך הרבה סטארט-אפים ואת החדשנות שלהם, המשקיעים הללו, שכן לוקחים בחשבון שיקולים גיאופוליטיים וכו', הם יכולים להרשות לעצמם דווקא בעידן ה-AI לפסוח על חדשנות ישראלית? אז אני אענה על השאלה הזאת בכמה רבדים. אני לא חושבת שמשקיעים חכמים פוסחים על חדשנות ישראלית ועל טכנולוגיות טובות ועל חברות טובות. כי בסוף כשאנחנו מדברים על משקיעים פיננסיים, המטרה שלהם, השורה התחתונה היא לעשות כסף. אז כשהם רואים חברה שהיא חברה שנמצאת בשוק טוב, עם מוצר טוב ויש טרקשן, וכמו שאומרים אצלנו באנגלית, it checks all the boxes, אם אין שם איזושהי התנגדות קריטית, אז יש סיכוי שהם ישקיעו. כשאתה מתחיל עם סימני שאלה לגבי השוק והמוצר והטרקשן, אז יותר קל לוותר. הבנתי. אני לאחרונה ראיתי מספרים שמראים שדווקא כל מה שקשור לחורף ה-VC שהיה, מבחינת תזוזת כספים, מתחיל למאס לו והכספים מתחילים לזוז. זה משהו שגם את רואה עכשיו מבחינת הסקטור ה-VC? אני חושבת שאנחנו מתחילים להתעורר. חופשת הקיץ נגמרה היום השני בספטמבר, חזרנו ללימודים, מי שהיה צריך לחזור חזר, ואנחנו מתחילים לראות עכשיו התעוררות גם מבחינת הקרנות, גם מבחינת ה-LPs, המשקיעים בקרנות. יש לנו עכשיו חודשיים וחצי בערך, עד שאנחנו נכנסים Thanksgiving ואז Christmas, שבהם כנראה תהיה לא מעט תזוזה, גם כי יש כספים שצריך להשקיע עד סוף השנה, וגם כי בעצם כולם חוזרים אחרי חופשת הקיץ מלא מרץ ואנרגיה ומוכנים לעבוד. הלוואי. ספציפית ראיתי שהפעם, בניגוד לכל גלי החדשנות הקודמים, שזה מגיע ל-AI, ה-healthcare sector פעם ראשונה הוא לא laggard. הוא דווקא לקח קדימה הרבה מאוד הוא לא מפגר מאחור.
הסקטור של הבריאות בעצם אימץ הרבה מאוד מהחדשנות באופן יחסית מהיר, יחסית מוקדם. הפורטפוליו שלך, יש בו המון מאוד מהסקטור הבריאותי. אז קודם כל אפשר להזכיר לצופים מה הפורטפוליו שלך כולל מבחינת הענפים הללו. כן, אז אני חושבת שמה שאמרת הוא מאוד נכון. Health Tech באופן כללי מאוד נהנה מהבום הטכנולוגי או מההתפתחות הטכנולוגית המהירה, כי AI בעצם בתחום הזה אפשר לעשות כמעט קפיצות קוונטיות מבחינת גם דיאגנוסטיקה, גם ניתוח נתונים. זאת אומרת, הוא פתח תחומים חדשים שפעם פשוט לא היו אפשריים, או לקחו הרבה יותר זמן והיו פחות מדויקים. מבחינתנו, מ-Serendipity Impact VC, אנחנו נמצאים בתחום של Mental ו-Neuro Health, זאת אומרת בריאות הנפש והמוח, טכנולוגיות שפותרות כמה מהבעיות והאתגרים הכי קשים שבני אדם מתמודדים היום בעולמות האלה. כשאתה מסתכל על אורך חיי האנשים, אנחנו מתחילים, אתה יכול לראות את זה מאוד מוקדם, כמו אבחון מאוד מוקדם של אוטיזם, ועד כשאנחנו מגיעים לקראת הגילאים היותר מתקדמים או המאוחרים, שאנחנו מתחילים להסתכל על דמנציה ועל אלצהיימר, ובעצם כל מה שקורה באמצע. אפילפסיה, PTSD, anxiety ועוד רשימה של מצבים ואתגרים ומחלות שדורשות פתרון. יש לך דוגמה שאת רוצה דווקא to highlight מבחינת החברות בפורטפוליו? אז אני אגיד משהו באופן כללי. אני חושבת שאם אנחנו מסתכלים על כמות הבעיות, אפילו רק אלה שמניתי עכשיו, זה לא נשמע טוב. עכשיו, אם מסתכלים על הדאטה, כמה אנשים כל שנה מאובחנים, זה נראה עוד פחות טוב. זאת אומרת, אחוזי התחלואה הולכים ועולים. מהצד השני, בתור מי שרואה את הטכנולוגיות החדשות שמתפתחות ונכנסות לשוק, אני מאוד אופטימית. כי אלה מצבים שהיו קיימים במשך המון שנים, ולא היו להם פתרונות, או הפתרונות שהיו לא היו מספיק טובים. והיום, בעזרת AI ובעזרת טכנולוגיה, בעצם אתה יכול לרפא. יש לנו חברה, אולי אני אזכיר אותה, שבעצם מאפשרת או תאפשר בעתיד ריפוי של drug-resistant epilepsy. זאת אומרת, זה על הכוונת. עכשיו, היום אנשים שיש להם אפילפסיה, שהתרופות לא עובדות, עמידה לתרופות, אין באמת פתרון. אז כאן, במקרה הזה, חברת תוכנה מדהימה יושבת בבוסטון, מאפשרת ותאפשר בעתיד משהו שעד היום לא היה אפשרי. וואו. והמשקיעים נוהרים לסקטור מבחינת השקעות AI ספציפית ב-Health Tech? אז אני חושבת ש-AI היום זה כלי, אז הכל AI. אני חושבת היום זה AI, אלא אם נאמר אחרת, נכון? אלא אם היה דיסקליימר, let's assume it's AI. אז השאלה היא לא באמת האם זה AI, אלא איזה דלטה או איזה ערך ה-AI הזה מייצר. אני חושבת שדווקא בתחום הנוירו, המוח והמנטל, אנחנו מתחילים לראות התעניינות של יותר ויותר משקיעים גדולים. לא צריך ללכת רחוק. תסתכל, אילון מאסק, יש את ניורלינק, אז סם אלטמן, אני חושבת שלפני שבוע או שבועיים, היה פרסום שהוא משיק חברה שהולכת להתחרות בניורלינק. בעצם מדובר בשתלים למוח. זה סיגנל די חזק כששני האנשים המאוד חזקים בעולם הטכנולוגי נכנסים לתחום. אז אתה רואה גם משקיעים יותר גדולים מוסדיים שמתחילים להסתכל על ניורו, גם אנחנו כמובן. אז אני רוצה לעבור צעד מהמשקיעים ליזמים והמייסדים. אז את עובדת עם המון מהם, one on one, וסך הכל זה, כל החדשנות שכזו באה מחברה, וכל חברה יש לה אינדיבידואלים. כן. בואו נדבר על הישראלים, כי הרבה מהם עדיין באים לשוק האמריקאי. מה חדש מבחינת הדינמיקה עם המשקיעים האמריקאים, בכלל טיפים, מה כדאי לדעת, מה כדאי להימנע ממנו? אני חושבת שהיזמים הישראלים הוכיחו, היו מאז ומעולם, אבל במיוחד בשנים האחרונות, חוסן בלתי רגיל, רזיליאנס ברמה שקשה להתווכח איתו, ויכולת to pivot ולהיות גמישים כשצריך, וזה עומד לזכותם. כן. אז זה ככה בצד החיובי, זה שהם מגיעים לשוק האמריקאי, בסוף רוב החברות הישראליות פונות לשוק האמריקאי, בין אם זה ב-healthcare, בין אם זה בתחומים אחרים. ישראל היא מקום שבו הטכנולוגיה מפותחת. The money is here, אנחנו יושבים פה במקום, where the money is.
אני חושבת שיזמים היום יותר בוגרים מבחינת המקום שממנו הם מגיעים. אם פעם, אנחנו מסתכלים על 2021, 2022, אנשים היו מגיעים עם מצגת ומגייסים מיליונים, היום השוק מאוד השתנה. ומשקיעים גם בשלבים מאוד התחלתיים, רוצים לראות טראקשן, רוצים לראות איזושהי ולידציה של השוק. בדרך כלל זה משהו שהיה מתרחש בשלבים טיפה יותר מאוחרים, אחרי הצ'ק הראשון. וזה דורש מהיזמים להיות מוכנים. זאת אומרת, יזמים היום כבר בדרך כלל לא מגיעים עם מצגת לתת פיץ', הם יכולים, אבל... עדיף שיבואו עם ספרים, עם הבוקקיפינג. עדיף שהם יבואו עם איזושהי ולידציה מהשוק, או שאומרת, כן, יש כאן משהו, הדבר הזה שאנחנו בונים, מישהו שם בחוץ רוצה אותו, צריך אותו ומוכן לשלם. וואו. אז... יותר בגרות, יותר מוכנות לשוק. זה קשור למה שעברנו בשנתיים האחרונות? אני חושבת שכן. זאת אומרת, זה כמעט הכריח את כולם להתאים. זאת אומרת, אי אפשר להתנהג כמו שהתנהגנו פעם, גם בלי קשר. זאת אומרת, מה שההשקעות שקרו ב-2021 ו-2022 היו די חריגות, וגם השנתיים האחרונות היו די קשוחות בלשון המעטה, וזה, כל השוק היה צריך להתאים את עצמו, וכולל היזמים. לסיכום הייתי אומר שאת לא מצדדת באותו דוח שיצא לפני שבועיים מ-MIT, שיותר מ-90% מההשקעות ב-AI לא מראות תשואה, לא מבחינת פיננסית כמובן, אלא מבחינת טכנולוגיה. הרבה מאוד מהחברות הם טענו שאימצו AI באופן מוקדם, לא יודעים איך לקנברט את זה למעשים. ב-Health Tech זה לא ככה. האימפקט הוא הרבה יותר ישיר. אני לא הייתי הולכת על אחוזים, אני דווקא כן אצדד בדוח הזה. אתה יודע איזו כמות סטארט-אפים נפתחת כל יום? As we speak. זאת אומרת, כדי שסטארט-אפ באמת יהיה מוצלח ובאמת יגיע לשוק, זה הבודדים של הבודדים, אלה שאנחנו שומעים עליהם בחדשות, it's the top of the top. אז זה ש-90% מהם לא באמת מקנברטים, it makes sense. אפשר להגיד, אני מניחה שאני מסתכל על הדאטה, אולי ב-Health Tech בשנה, שנתיים האחרונות, המצב הוא טיפה שונה, אבל לא הרבה יותר שונה. יש המון רעיונות טובים. רעיונות מדהימים, רעיונות ואפילו חברות שכבר פיתחו מוצרים. אבל ההבדל בין רעיון טוב למוצר טוב, לבין חברה שהיא מצליחה, יש שם הבדל ענק, דלתא מאוד משמעותית, כן. וואו. טוב, תשמעי, אני יכול כנראה לדבר איתך עוד שעות רבות, אבל הטו אוזן, כי כמו שאומרת דוקטור בלכר, המייסדים, יש להם מה ללמוד וצריך לקחת מחשבה אקסטרה. את מדברת בפורום הזה? אני כנראה לא מדברת, אבל אני אהיה שם לדבר עם יזמים, להיפגש עם המשקיעים האחרים. הבנתי שיש יזמים, משקיעים. יזמים, משקיעים, יועצים, איקוסיסטם שלם, כן. מעניין מאוד. אם אתם תספיקו, ביומיים וחצי, מתחיל הלילה. מעניין מאוד ותמיד כיף להיות איתך כאן שחזרת אלינו. מור, חזרה אליכם, עד הסגירה. תודה רבה נתי ותודה דוקטור מירה על הרעיון המעניין. אנחנו עכשיו יוצאים להפסקה קצרה ומיד אחריה אנחנו נדבר על עוד כמה דברים מעניינים, תכף תגלו.